טוב, שניים איתנו, לימור ברון, שלום לילה טוב לך, מכללת הדסה, מומחית לתקשורת פוליטית, ועורך הדין שמחה רוטמן, היועץ המשפטי של התנועה למשילות ודמוקרטיה. עורך הדין רוטמן, מה הבעיה בדברים שאמרה היום השופטת חיות, הנשיאה חיות? דבר ראשון, זה קצת בעיה, הבעיה היא לא מה שהיא אמרה. האם שמעת שופט אחר במערכת שמתבטא נגד? אז אחת מהשתיים, או שכל השופטים במערכת חושבים בדיוק אותו דבר כמו הנשיאה חיות, וזה אומר שהממשלה כולה, פה אחד, הצביעה בוועדת שרים בעד משהו, ובקרב השופטים אין אף אחד שחושב כך. וזה מראה על מונוליטיות מאוד מאוד גדולה בקרב השופטים, שהיא בעיה בפני עצמה. לא, אבל אמרו לך, היא ראש המערכת, היא נציגת המערכת. או שיש קולות שמתנגדים ולא שומעים אותן. כן. וזה אומר שיש איזה משהו שמפחיד. בשני המקרים, שני משהו שמפחיד את השופטים שמונע מהם מלהתבטא. בשני המקרים אנחנו עדים למערכת שיש בה משהו מאוד מאוד לא בריא. שופטים לא אמורים להתבטא בסוגיות, זה גם בכללי האתיקה של השופטים, לא אמורים להתבטא בסוגיות שבמחלוקת פוליטית וציבורית, ולא אמורים גם כשהם מעבירים הרצאות להתבטא בצורה פולמוסית. הביקורת החריפה שמועברת על ידי הממשלה מצד נשיאת בית המשפט העליון בפומבי, פוגעת במעמד בית המשפט העליון יותר מכל דבר אחר. אז איזה הסדר בכל זאת, אנחנו מתעכבים על הנקודה הזאת, אבל היא חשובה, איזה הסדר בכל זאת מאפשר לנשיאת בית המשפט העליון לומר את עמדתו של הגוף הזה בשיח החשוב הזה שמתנהל? אז שוב השאלה, היא מדברת בשם עצמה או בשם הגוף? האם היא מדברת בשם כל השופטים? האם היא מדברת בשם כל השופטים במערכת? כל השופטים במערכת חושבים שפסקת התגברות היא רעיון גרוע? אני חושב שלא, אני גם יודע שלא, פשוט אני לא יכול להגיד את השמות, זה קצת מפחיד. אין כזה דבר. עכשיו, גם בקרב השופטים יש דעות מגוונות. היא לא מדברת בשם כלל השופטים, היא מדברת בשם עצמה ובשם עמדתה, אולי בקרב כמה שופטי עליון כך סבורים. בסדר. הדרך שלה לעשות את זה, נפגשה כבר עם ראש הממשלה, אני בטוח שהיא העבירה שם את עמדתה. מתיחת ביקורת פומבית על ממשלה מכהנת ועל החלטת ממשלה, החלטת ועדת שרים יש לתוקף של החלטת ממשלה, מכניסה את בית המשפט לשדה הקרב הפוליטי, מוציאה אותו מהמקום שבו הוא אמור להיות. האמת היא, זה לא הפעם הראשונה, בית המשפט העליון, בשנים האחרונות, שוב ושוב, בוחר להיכנס לשדה הקרב הפוליטי, אבל זה היה בנושאים שכבר מגיעים לשולחנו תכף נדבר על המרכיבים של ההצעה הזאת. לימור, איך את רואה את הדברים של השופטת חיות? לא רואה את זה ככניסה לשדה הקרב הפוליטי. אני חושבת שהנשיאה חיות מציגה כאן עמדה של הרשות השופטת אל מול הרשות המחוקקת והרשות המבצעת. הממשלה והכנסת היום יש להם כוח מאוד מאוד גדול. אפשר להגיד שכמעט הממשלה משתמשת בכנסת ככלי לכל מאווייה. אין לנו באמת כנסת שהיא היום רשות שמפקחת על הרשות המבצעת, כמו התפקיד שנועד לה. אבל מה חדש? אני חושבת זאת בעניין השיטה, הזה, זאת השיטה, ככה זה עובד לאורך השנים. אומרת... יש קואליציה ויש אופוזיציה. איפה הבעייתיות כאן? אני באמת מנסה להבין. אני שומע את המשפט הזה מהרבה מאוד אנשים, ולא מצליח להבין. מה זה הממשלה משתמשת בכנסת? יש קואליציה, מעבירים החלטות. תראה, למשל, ועדת שרים לחקיקה היא סוג של מנגנון מבסט של חוקים שכן מגיעים לכנסת ולא מגיעים לכנסת. עכשיו אנחנו יודעים היטב, מקדמת דנה אגב, לא מעכשיו, שהכוח הרוב של הממשלה בכנסת הוא בעצם, נגיד ככה, כל מי שמכיר את הכנסת מקרוב, כל מי שיודע מה קורה בוועדות הכנסת, ומי שמסתכל על ההרכב בכלל ומה קורה בפועל, יודע היטב שהרשויות האלה פועלות ביחד, הכנסת לא באמת מפקחת על הממשלה, זה לא קורה דה פקטו. זה, יש דיונים, אני בעצמי הייתי כן. גם אולי חלק מהצופים שנקלעו לוועדות הכנסת, ועדות הכנסת יכולות להוציא איזושהי החלטה, הממשלה אפילו לא סופרת, לא שומעת, לא רואה, טוב. ובטח ובטח לא מתנהגת. עכשיו, בעניין של השופטת חיות, הנשיאה חיות, היא מציגה לדעתי את עמדת הרשות השופטת במערך המשולש הזה, שבו צריכים להיות איזשהם איזונים ובלמים של כל אחת מהמערכות שנמצאת באיזושהי מתיחות מול המערכת השנייה. זה בסדר, זה בריא. חלק מהעניין הוא שאי אפשר לנהל כאן באמת ויכוח מהותי בסיפור הזה, כי מיד נכנסים כל העניינים הפוליטיים. אני רק רוצה להגיד משפט אחד. האמירה שבית המשפט כאן, או המערכת המשפט נכנסת לזירה הפוליטית, היא אמירה לא נכונה. זה שיש במערכת הפוליטית גורמים, בעיקר באופוזיציה, שמחזיקים בעמדה של בית המשפט, זה לא אומר שבית המשפט עכשיו נכנס לאיזושהי זירה פוליטית שבה הוא מנגח עם איזו עמדה מאוד מאוד פרטית. הרשות השופטת יש לה עמדה, יש לה בסיס, יש לה עקרונות, יש לה זירה שבתוכה היא פועלת, והיא מגנה על זה, וזה דבר לגיטימי וטוב. הצעות או נוסחאות שיוציאו אותנו מהפלונטר הזה, מתפרסמת היום הצעה, לפי אנחנו מדברים על רוב של 63 בפסקת התגברות, עם 9 שופטים, זה משהו שהולך לעבוד?
אני רוצה להתייחס לזה רק שנייה, אני חייב לא לומר, אני חושב שכל מה שראינו השבוע מעיד שמה שנאמר עכשיו לא נכון. זאת אומרת, ועדת שרים לחקיקה, הגוף הקום מושמץ, קיבל החלטה פה אחד, ובכל זאת, ביום רביעי ציפור קטנה לחשה לי שהצעת החוק לא הולכת לעלות בגלל שאין לה רוב. זאת אומרת, האמירה כאילו יש רוב אוטומטי לממשלה, השבוע הזה הוא ההוכחה אולי הכי טובה שאין דבר כזה. זה קשור למציאות הפוליטית, ועכשיו להצעה. אבל בוא נעסוק, ולגבי עמדת הרשות השופטת, אני לא יודע אם נערכה הצבעה ברשות השופטת, ובאיזה כלים בדיוק הרשות השופטת מגבשת את עמדתה. עכשיו נדבר על ההצעה. לגבי ההצעה, ההצעה הזאת, צר לי לומר, זו הצעה, כאשר מדברים על רוב של 9 שופטים, רוב מוחלט, מוחץ, של החוקים שבוטלו על ידי בית המשפט העליון, ההרכב היה 9 שופטים, וגם במקרים שבהם לא היה הרכב של 9 שופטים, אז היה 7 שופטים, והיה רוב של 5 שופטים, זאת אומרת, גם לו היה הרכב של 9 שופטים, החוק היה מתבטל. המגבלה הזאת היא מגבלה מלאכותית, היא פלסטר. אם לא יקבע שיש צורך ב-15 שופטים, כל הרכב השופטים, עם רוב מיוחס בתוך השופטים הללו, אז אין שום שינוי. 9 שופטים דנו בכל החוקים, כל חוקי המסתננים, כל חוקי הגיוס, 9 שופטים. זה לא, זה אפילו לא פלסטר. ו-63, לא ברור לי מאיפה מגיע המספר הזה. אם אנחנו צריכים החלטת רוב של כנסת, החלטת רוב של כנסת, לא ייתכן שכדי להתגבר על 5 שופטים בבית המשפט העליון, שזה אומר רוב מ-9, כדי להתגבר על 5 שופטים, אנחנו נצטרך 63 ח"כים. שוב, אני מזכיר, מכוח חוק יסוד שעבר ב-32 חברי כנסת. טוב, אני רוצה והצעה לא דמוקרטית. אני רוצה להוסיף עוד נדבך פוליטי על הסיפור הזה. מיד לימור, אני קודם, הנה דברים שאומר היום, הנה דברים שאומר היום, השר משה כחלון, הנה. גופים קיצוניים משפיעים ומנהלים את המדינה. חברים, אף אחד פה לא רוצה מדינה חשוכה ולא רוצה מדינה בלי ביקורת שיפוטית. אף אחד. ואני אומר לכם, אם חס וחלילה התוכניות של הקבוצה הקיצונית הזאת יתממשו, לא יהיה לכם תייר אחד בארץ. פתאל, אני אתן 2 מיליארד לשיווק. אנשים רוצים לבוא למדינות מתוקנות, מדינות נאורות. כן, דברים שאומר היום כחלון בכנס מלונאים, אם יקרה מה שיקרה, אז לא יבואו תיירים ליד. את יכולה להסביר לי לימור את התפקיד של כחלון בסיפור הזה? אני רוצה להגיד שני דברים ברמה האלקטורלית-פוליטית. קודם כל, אנחנו רואים עוד פעם איך השיח הדתי-לאומי משתלט על השיח הלאומי-ליברלי. שוב, הבית היהודי מכתיב אג'נדה לליכוד, והליכוד כופר בעמדות, בערכי היסוד של האבות המייסדים שלו, עליונות המשפט, ובעצם הולך לזירה של המלחמה של ימין-ימין במקום של ימין-מרכז. הליכוד הולך ומאבד את הבייס שלו, בטח בסוגיה הזאת. אז אמרו לך בבית היהודי, אנחנו מתעקשים על דברים, כמו שכך לא מתעקש על מס דירה שלישית, או על דברים אחרים שבנפשו. הסיפור הזה של בית המשפט הוא בנפשנו. זה בסדר גמור. זה בהסכם הקואליציוני לדרישתו של הליכוד. בהסכם הקואליציוני זה בסדר גמור. ועוד פעם, כאן הליכוד עושה את הטעות של להיכנס לקרב ראש בראש מול ימין ימין, כשהזירה הטבעית, ההיסטורית, הנכונה יותר של הליכוד, היא ימין מרכז. אי אפשר להתכחש לזה. עוד אמירה בנוגע לכחלון. כחלון וכולנו, מפלגה שמזמן, מזמן, מזמן, איבדה כל קשר עם הבוחר שלה. כחלון לא מזהה את הבוחר שלו, גם אם הוא יעמוד כנראה 30 סנטימטר מהפרצוף שלו. יש כאן מפלגה שעשרת המנדטים שלה באו לה רק בזכות דבר אחד. בזכות הרצון של 10 מנדטים, שאת המהפכה שעשה כחלון בסלולר, כן. והחזיר לכיס של כולנו מאות עד אלפי שקלים בחודש, הוא יעשה גם בתחומי החיים האחרים. הבוחרים של כחלון, שאני מזכירה לו עכשיו את סיסמת הבחירות שלו, כחלון באוצר, ניצחון בשבילי, רצו את כחלון באוצר בדיוק בשביל הדברים האלה. בית המשפט העליון לא מעניין אותם, הם לא מחפשים את ההגנה של כחלון בית המשפט העליון, וכחלון כרגע פועל יותר בגלל אג'נדה שמכתיב לו יוסי ורטר מהארץ, ולא הבוחר הפוטנציאלי שלו. לימור ברון ועורך הדין, רצית הערה? ממש בקצרה. הוא פשוט דיבר על אנשים נורא נורא קיצוניים, אולי הוא מתכוון לשר אלי כהן ולשר גלנט ממפלגתו, שתמכו בקולי קולות, עמוק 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 בתוך חברים, היה מעניין, אבל הזמן שלנו נגמר. תודה רבה לשניכם שבאתם אלינו הלילה. תודה רבה. טוב.